שבת שלום לכם. געגוע זאת המילה שאני הכי אוהבת בעברית, כשהצליל והתוכן שלה מתמזגים באופן מושלם. השורה הזו לקוחה מתוך ספר חדש, בעל השם המטריד משהו, רוסיות ישנות עירומות. זהו ספרה הראשון של האורחת שלנו הערב, מירי ליטבק. ערב טוב לך. ערב טוב. אז לקחתי יחסית משפט שממתן על הגעגוע את מה שהכותרת של הספר הזו מעורר. רוסיות ישנות עירומות. זה משהו שבא להטיח בנו הישראלים משהו? להטיח? זה נשמע כמו פרובוקציה. כלומר, זה נשמע באמת כמו לקחת את כל הסטריאוטיפ ובהפוך על הפוך לתת לנו אותו בפנים. טוב, רוסיות ישנות עירומות זה שם של אחד הסיפורים, שכמובן שאני נתתי את השם הזה, אני בכלל לא הייתה לי, גם עוד לא הייתה לי מחשבה לספר, וגם לא הייתה לי בכלל מחשבה שזה יכול לעורר את כל הפצצה הזאת. זאת אומרת, זה עורר פצצה, זאת אומרת, אני לא הראשונה שמחזירה לך את זה בצורה כזו, ובאמת באותו סיפור יש אחד מהאנשים ישראלי סטריאוטיפי, שאומר את זה בשיא הטבעיות, נכון? משהו כמו רוסיות ישנות בתחתונים, זה משהו שכולם יודעים אותו, נכון? כן, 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 זה מישהו שאמר לי את זה פעם. ואת קיבלת את זה קשה מאוד. זה היה לפני הרבה שנים, אני לא קיבלתי את זה קשה מאוד, אבל אני לא יכולתי לשכוח את זה. זאת אומרת, יש בספר, אני חושבת, זאת אומרת, לאורך הספר עובר הרבה עניין של גופניות, שכאילו, שהבגדים... גופניות שמזוהה עם הרוסיות, נכון? יותר מאשר נשים רוסיות. יש הרבה עניין של נשים, ויש גם הרבה עניין של גופניות, זאת אומרת, איזו חושניות, שזה עוסק הרבה בגוף, בתחושות שעוברות דרך הגוף, וגם העניין הזה של רוסיות ישנות עירומות, זה מתקשר לנושא של הבגדים, שהבגדים הם משהו שאנחנו יכולים להחליף, שאנחנו יכולים להתאים. אבל... זה מסכה. בדיוק. ובואי נחזור קצת אחורה, גם כדי שנכיר אותך, כי את בכל זאת לא הדבר הכי ידוע בציבוריות הישראלית. את היום, אני לא יודעת אם עדיין, אבל את מתורגמנית, נכון? בין היתר. ואת עלית לארץ מברית המועצות בעלייה של שנות ה-70. כלומר, את כבר עולה ותיקה. וכמה היית? בת 15. ואת מעידה על עצמך שבעצם על הלם ההגירה הזה אולי לא התגברת עד היום. בדיוק, כן. זה נכון, כן. באיזה מובן? יש איזו הסתגלות שעוברים אותה, זאת אומרת, יש כל מיני שלבים, את שומעת הרבה מישראלים, ככה כמו שזה כתוב באחד הסיפורים, שאחרי כמה חודשים שהעולה יודע להגיד שלום וזה וכמה דברים קטנים, אז אומרים יופי, אתה בסדר, אתה יכול, אתה מדבר יפה, אתה מסתדר, ואז ככה יש כמה שלבים של בן אדם מצליח קצת להתפרנס, מצליח זה, מצליח, אבל בעצם... איך את כילדה זוכרת את השבר הזה? על מה היית צריכה לוותר, ומה בעצם לא הצלחת לסגל עד היום? אני זוכרת, אני לא יודעת כאילו אפילו איפה לשים את הגבול, אבל אני זוכרת כמה שנים, אני לא יודעת אם להגיד עד 5 שנים, 8 שנים, 10 שנים, זה עניין של דרגות בצבע שחור ככה, שיש צבע כזה שחור והוא לאט לאט מתבהר. מה כל כך שחור? השוני התהומי הבלתי ניתן לגישור בין שם וכאן? השוני, זה שאת זרה, זה שאת לא יודעת את השפה, פתאום את כמו ילדה, כאילו את לא יכולה לקחת אחריות על שום דבר. וגם כשאת, זאת אומרת, אני יותר מעניין אותי, נאמר, אולי את יכולה להתגבר על לדעת את השפה, ולהתגבר על כמה דברים. אני התגברתי, אבל זה לא בא, זאת אומרת, זה לקח הרבה מאוד עבודה במשך השנים. אבל יש סממנים חיצוניים שאפשר לרכוש אותם, אבל לפי דעתי, זאת אומרת, אני לא יכולה להגיד את זה על כולם, אבל אני לא... יש איזה משהו פנימי שכמו ציר כזה, כמו גזע, שהוא לא מתמזג, שהוא לא מדבר עם הסביבה שלו, ואז זה יוצר איזה סגירות כזאת, זאת אומרת, זה יוצר איזה משהו שאף אחד לא מבין אותך. נכון, זאת אומרת, זה בעצם משבר הגירה טיפוסי, שכל אחד עובר את זה בדרגות שלו. לא, זה לא משבר. משבר זה משהו שמוגדר בזמן. משבר הגירה זה
את לומדת מי לובש מה ואת צריכה ללבוש אותו דבר. את לומדת שצריך להסתפר, את מסתפרת. את לומדת שצריך להגיד ריש גרונית ואת עושה את זה. זאת אומרת, סליחה, נגיד, אם את לא מצליחה זה יותר בעיה. זאת אומרת, את ערה לכל מיני דברים ואת לוקחת כמו בגדים. אבל זה משבר. אחרי כמה זמן את פחות או יותר בתקן, אבל יש דברים שאת לא יכולה לשנות, שזה איך את מתייחסת לאנשים, איך אנשים מתייחסים אלייך, המרחק שלך מאנשים, התנועה שלך, התנועה שלך. את יכולה לראות שהבן אדם הוא ממקום אחר לפי היציבה שלו, לפי הישיבה שלו. את לא רואה בחברות ישראליות שיושבות ככה? לא? אין כאלה בחורות רוסיות, הן לא יושבות ככה, והן גם עומדות אחרת. אני קצת עמומה כי המון כעס יוצא ממנו. המון כעס. זאת אומרת, את בעצם אומרת, אתם הכרחתם אותי בשם אותו כור היתוך לסגל את כל הדברים הלא תרבותיים, הלבנטינים שלכם. לא אמרתי זה, אני לא אמרתי זה. את אומרת את זה בכל מיני צורות. אגב, אני יכולה אולי להסכים איתך, רובנו יכולים להסכים איתך, לא צריכה להתנצל. אני לא מתנצלת, אבל זה לא נכון. אבל גם על הישראלים, גם לגברים הישראלים, שבאמת נמצאים, כאילו לפחות בסיפורים שלך, זה יוצא במצב של הטרדה מינית קבועה נגד נשים שהן בעצם במצב של אובייקט מיני, ואחת יודעת לשחק עם זה יותר, ואחת יודעת לשחק עם זה פחות. את מאלה שיודעות לשחק עם זה פחות מאוד. זה לא אני, כן. את כל הזמן טוענת, באחד הסיפורים שלך, ברוסיות ישנות ערמות, את מספרת שאת התלבטת אם ללבוש את הג'ינס או את החצאית, כי חשבת אולי תעברי לג'ינס כדי שלא יגנבו לך את הרגליים, אחר כך אמרת, לא, אני לא אעבור לג'ינס כי יגנבו לי את הטוסי. טוב, אבל זה, כן. ובעצם שהגברים מסתכלים רק על מסתח הכפתורים, ואת הקפדת... לא, יש עוד כמה גוונים, אני לא אמרתי שרק על מסתח. לא אמרתי לא כולם, לא אמרתי שרק על מסתח. אבל יכול להיות באמת שהיה משהו בקליטה אז, שזרק את העולים בצורה בודדת, וחסרת הגנה, כשאת אומרת שבעצם ילד, בן למשפחת מהגרים, צריך לגדל את עצמו, אין גם הורים. זה נכון, אבל תראי, קודם כל זה לא נכון, אני לא חושבת שאני שופטת מישהו, זאת אומרת, כל ישראלי המגיע למקום אחר היה עובר איזה תהליך קשה. אף אחד לא אשם בזה. אני לא אמרתי משהו, אני רק רוצה שתתארי לי את זה. אני לא אומרת שמישהו אשם, אני לא... כי את אומרת, זה עושה המון כעס ושמשהו נורא שיפוטי ולבנטיני. אני לא אמרתי שום דבר לבנטיני. משהו כאילו שלא הצלחת לעשות איזושהי המשכיות. אני לא יכולה לעשות את זה. אני לא יכולה לעשות את זה, אני רק יכולה להסתיר את זה. אני יכולה רק להסתיר את זה ולהתאים את עצמי בסיטואציות חברתיות, עסקיות, לא יודעת מה. לתפקד באיזשהו אופן, אבל כשמגיעים האנשים אחד מול השני שהם ערומים, כמו בספר, אז זה לא עובד. זה לא נפגש. כי האמיתי לא נפגש. זה כמו, אין אינטראקציה, כמו שאומרים היום. כאילו, אין מגע, המגע הוא לא חודרני, אין משא ומתן, אין הדדיות. ואז או שיש התנגשות, כאילו יש קטעים שיש אלימות, או שיש הפרדת כוחות. כל זה מופיע בסיפורים. כן. בכל מיני צורות. כן. ובגלל זה... אבל כשאת אומרת אין אמת, או האמיתי לא יוצא החוצה, אני שואלת את עצמי, מה זה האמיתי? אם האמיתי הזה מבחינתך עוד קיים, כי אני יודעת שאת היית בשליחות ברוסיה, והגעת לשם, ואת ילידת הרי אורל, עם זיכרונות של שלג והרבה יערות. כן. וזה לא היה זה, הפנטזיה היא איננה. נכון. נכון. ובעצם את כאילו נידונה לאיזה סוג של ניכור וחוסר שייכות, לא שם, לא לשם ולא לשם. בגלל זה כל כך קשה. זאת אומרת, אם אפשר היה להגיד, לא טוב פה, טוב שם, שלום. יש אנשים שעושים את זה, הם יוצרים להם איזו תמונה כזאת, שאו שפה נהדר, יש כאלה שאומרים, פה הכל, החופש, ואני לא יודעת, הדמוקרטיה, ואנשים יפות וגברים יפים, ואפשרויות, וכאילו הם נאחזים באיזה משהו אחד, ויש כאלה שלהפך, אומרים, פה הכל נאס, הכל זה, הישראלים האלה באמת הם לבנטינים.